חבר'ה, הייתה יופי של חזרה, עכשיו באו לראיין אותי מגלי צה"ל, אז קדימה, לסדר פריסט, עוד רבע שעה רן. כן. שלום. אני רציתי לשאול אותך על ההצגה החדשה שלך. קודם כל, תשבי זקוף, תשחררי את הידיים, תשתחררי. נכון, אתה צודק. עכשיו תשאלי. אני רציתי לדעת על ההצגה החדשה... לא, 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 אל תשחקי עיתונאית, תהי עיתונאית, תתכווני. מה הרצון שלך? הרצון? לשאול אותך כמה שאלות? לשאול אותי, כלומר להבין אותי. כן. כלומר להיות איתי. נכון. זה הרצון שלך. נכון. להיות איתי. נכון. עכשיו תשאלי, בלהט. להט. אחרי כל השנים שאתה בתיאטרון... מה זה? את לא יודעת טקסט בעל פה? לא, זה השאלות. טוב, אנחנו גמרנו, לא טקסט, לא מצב, לא פעולה. אז איפה למדת? מה? את לא בהקשבה, זה לא ילך בינינו. תלמדי את השאלות שלך בעל פה, עוד רבע שערן, ומחר גנרלית. חבר'ה, כולם עכשיו לבמה.